בשיחה הקודמת מנינו את רשימת ששת הנישומים של הארנונה וניכנס לפרטי כל סוג וסוג. הנישום הראשון הוא הנישום הטבעי. הוא מחזיק בנכס, הוא משתמש בו. בתור אדם שמחזיק ומשתמש בנכס בתחום שיפוטה של רשות מקומית, הוא נהנה מהשירותים המוניציפליים שהרשות נותנת לו, אם זו דירת מגורים, סל גדול של שירותים מוניציפליים. אם זהו עסק, סל יותר קטן של שירותים מוניציפליים. ובכל מקרה, תמורת השירותים האלה, בין אם הם טובים ובין אם הם לא טובים, הוא צריך לשלם ארנונה, וזהו הנישום הטבעי שבדרך כלל לא מתעוררת לגביו בעיה. הנישום השני זה נישום שמחזיק נכס ריק, הוא מחזיק בו אבל אינו משתמש בו. כאשר הנכס הוא ריק, יש חובה לשלם בגינו ארנונה. אלא שבצד החובה הזאת יש הוראת חוק שמאפשרת לתת פטור או פטור חלקי לתקופה קצרה וקצובה. והתקופות שנקבעו בדיני ארנונה למתן הפטור לגבי נכס ריק הם עד 6 חודשים. לאמור, אם לאדם יש נכס שהתרוקן מדייר או שהוא בעצמו פינה אותו, הוא רשאי ורצו שיפנה אל הרשות המקומית בכתב ויבקש ממנה לקבל את הפטור של 6 החודשים שמגיע לו על פי החוק. הרשות המקומית תבדוק אם הנכס הוא באמת ריק, פירושו שאף אחד לא משתמש בו ושאין בו שום רהיטים, פרטים, מכונות, מדפים ומחסנים. ריק זה ריק לגמרי. אדם פונה, מבקש פטור, הרשות לעיתים בודקת את זה, נותנת לו את הפטור, והפטור ניתן ל6 חודשים חד פעמי. בכל תקופת החזקתו של הנישום הזה בנכס, הוא יותר לא יהיה זכאי לקבל את הפטור של 6 החודשים בגין נכס ריק. ברשויות מעטות מאוד יש פטורים נוספים, נמוכים יותר, הדחות בעצם, לנכס שהוא ריק מעל 6 חודשים, אבל זה נדיר מאוד, ולכן לא נשוחח על זה כאן.